אז המהפכה של הקורונה ללא ספק האיצה את הצורך שלנו כארגונים לעבוד בצורה היברידית. מייקרוסופט מספקת המון המון כלים שמאפשרים לארגון תמיכה end-to-end ביכולת שלו לעבוד בצורה הרבה יותר אפקטיבית, בצורה הרבה יותר מנוהלת, תוך כדי policy ו-governance ו-security שעוטפים את כל הדבר הזה בצורה מלאה לחלוטין. הענן המקומי הולך להביא להצעה מאוד מאוד משמעותית של המגמה שדיברנו עליה. יותר ויותר ארגונים, גם כאלה שהיום בגלל רגולציה מקומית מתקשים לעבוד עם הענן הגלובלי, בעצם יוכלו ליישם ולהתחיל לעבוד בצורה היברידית ואפילו בצורה מלאה מרחוק, fully secured. אנחנו בדרך כלל רגילים למכור טכנולוגיה לאנשים טכנולוגיים. אני חושב שזה פעם ראשונה, לפחות אני בתור CTO במייקרוסופט, שאנחנו באמת פונים לקהל לקוחות אחר, שזה CFO, חשבים, אנשי רכש, כי באמת הטכנולוגיה עשתה את הקפיצה ובאמת עוברת את האנשים הטכנולוגיים וכבר מביאה את הדיגיטיזציה ואת הדיגיטלי גם לביזנס דיסיז'ן מייקר בארגונים. לראיה, אנחנו בעצם רוצים לעזור לאנשי הכספים, ל-CFO, בעצם להעביר את העבודה שלהם, שהיום היא עבודה ידנית, מסמכולוגיה, עובדים מול המון המון מערכות כדי באמת לתת את אותו שרשרת אספקה, הזמנות וכל מה שהם מתעסקים בו בארגון, להעביר אותו באמת לעולם הדיגיטלי. ובשאנחנו עוברים את זה לעולם הדיגיטלי, אנחנו צריכים לתת מענה למספר דברים עקרוניים. אחד, זה להכניס אינסייט, וזה באמת עונה לנושא של AI, שמשולב היום כמעט בכל טכנולוגיה, ועוזר ל-CFO לקבל תובנות בתהליכים שהם עושים, וכמובן גם הכנסת פלטפורמות low-code, no-code, שעוזרות לאותם אנשים לאחד את כל המערכות שהם עובדים איתם היום למערכת אחת מרכזית, שהיא מערכת דיגיטלית, שיכולה לעזור להם להאיץ את אותם תהליכים, להעביר את התהליכים האלה לתהליכים דיגיטליים, לא להתעסק עם מסמכים, לא להתעסק עם ניירת, ולעשות את הכל בצורה הרבה הרבה יותר פשוטה וקלה לתפעול. אחת המגמות העיקריות בעולם ההיברידי, מגמה שאנחנו קוראים הדמוקרטיזציה, משמעות היא העברה של הרבה מאוד יכולות לצד של משתמשים, יכולות בהיבט של פיתוח של תהליכים חדשים, פיתוח של תהליכים אוטומטיים ואפליקציות ותהליכים שלמעשה משפרים את היומיום של אנשים ועובדים בתוך הארגונים. אנחנו רואים את המגמה הזאת מתחזקת בשנים האחרונות, גם הודות לשינויים שחלו עקבות הקורונה, אבל גם הודות לטכנולוגיה חדשה. יש שם הרבה מאוד, למשל, מודלים חדשים של AI, אז באמצעות בינה מלאכותית אנחנו משפרים את החיים היום לא רק של Data Sciences ושל ארגונים שמאבדים הרבה מאוד מידע, אלא גם את החיים של משתמשים עסקיים, כמו למשל CFOs בעולם המודרני, וזה החדשנות העיקרית שאנחנו מביאים לשולחן.